טוב, היום אנחנו עם Game Dev Tycoon. פתחתי אחד חדש, במיוחד בשבילנו, לא עשיתי שם או משהו. יאללה, בוא נעבוד, סתם מבזבז כסף בזמן הזה. משחק ראשון, בוא נראה איזה טופיק יש לנו. אוקיי, מה אתם אומרים נעשה? נדלוק לקומדי. פנטזי, נעשה מריו, נדלוק את זה. מריו, למרות שיש לי אחד טוב. מריו קטן, פנטזי, ביג, יש את זה אדוונצ'ר RPG. יש RPG. אין לנו כל כך הרבה כסף. PC. זה משקיע. יאללה, מנוע, כמה נשקיע? חולה? אנג'ין, נגדיל קצת גיימפליי למעלה, זה סטורי קווסט, גם נגדיל קצת. מאפל קווסט, זה מה שאני שונא. גם השני, סיפור עליי. דיאלוג זה קצת פחות, באמת זה פשוט, והתחלנו קצת יותר. בינגו. לא, אני כזה... שבע באגים חכה, אני צריך לנשאר ועוד באג ואחרי זה נקטע באג יופי. Ripped a big new combo, but it's not great a combo. יחד עם זה זה טוב, בסדר. יפה למשחק ראשון. יש. בסדר. יש. חוטי שומעת משהו. זהו. גובדור. research, בוא נראה מה יש לנו. new topic, מה יש פה? ספייס חייב! קצת ריסרצ' בוא נראה ככה. מריו טוב, וואו, אנחנו יותר ממה שיש לי. 19 פאנס, טוב. כבר יותר קונים את זה ביום השני. זה ביום השלישי, המחירות יורדים והרבה לדעתי. ספייס, לא כל כך הרבה. ריסרצ' חייב. what the fuck is it? generate. oh my god. research new topic. אני מספיק. שלום, דפוק new game. אתם בטח תדעו. what's up man? woman לא יודע, לא שימו לי איך שימו לי שחייזר רוחות בשמחה מאוד RPG גם אני אשאר ככה נשלוק את אנג'ין פחות סטורי קווסט הרבה פחות אפילו אנג'ין נעלה סטורי קווסט זה די קרוב בדמה צריך להיות טוב here we back. טוב, אנחנו עכשיו באמצע הזה, מריו עדיין ממשיך, אתה יודע, אתם יודעים, למכור, דיאלוגס ופאק-מן אין בכלל, בקושי,
אבל יש את הקטע שאתה... כאילו שהרוחות הופכים לזה, אני אעשה גם סרטון על פאקמן. מתישהו, שבנפוק, אולי נעשה. סארי, תמיד חורות שפרק כאלה. דינקי קינג. נינטנדו הולכת לצאת. וורלד דיזיין. אין מה. אנחנו רואים שנים טיפה. גרפיק עד הסוף. אני יודע שלא רואים את המצלמה, אבל כרגע עשיתי גרשיים שלפאקמן יש איכות טובה. טוב, דניאל וגלור היום לא פה. עשיתי סרטון לבד. בכל זאת אני עכשיו 7:30, 7:40 בערב, ואנחנו יודעים את זה. לא משנה, עזבו את זה. וזהו. טוב, ככה. האחרות של מריו היו טובות. עדיין אשכרה המשיך למחור. כולה בג אחד היה. תשמעו, גלור הוא לאגר במיינקראפט. אני ודניאל אומרים לו את זה כבר 2000 פעם, אבל הוא לא מקשיב לנו. הוא לאגר. הוא לא יודע את זה שהוא לאגר. כמובן! 87,000 רק משחק ראשון. שיהיה טוב, רגע. יהיה טוב. שמח עליו. שיט, זה גרוע. not much fun, שיט. עדיף לעבור את הרגע הגרוע הזה. צריך להמשיך עם משהו מריו 2. ריסרצ' יש לי 2 ריסרצ'ים. קלאוגי אליאצל מעדיף. וואו, פאק רומן גרוע, לא משהו בכלל. אבל מועדים, וואו, סתכלו זה שחף ריסרצ' אני לא יודע מה זה. אני לא אסתכל ולעבור לגוגל טרנסלייט לרשום את זה. בואו נראה מה נעשה עכשיו. לא, אני לא רוצה... לא, נעשה ארלנס, נעשה דום. יאללה, דום. לא שכחתי את זה. נעשה שלפוך. למה 0 באמצע? אני לא יודע לכתוב. אל תקראו בשם סליחה על הביטוי חרא הזה. אני יודע לעייר את טוב בלימודים. אודי אקשן, כן זה אקשן, אז זה פלוס פלוס. אקשן and PC is work good at אלוהים יודע מה. games work good at PC. רציתי להגיד את זה. TES יוצאת בשנה הבאה. זה בשביל כתוב שם. סטורי קצת יותר, אנג'ן קצת פחות, סטורי גם קצת פחות. אני לא חשבתי. בחיים שאני אקבל חל התוצאה. עכשיו אני זוכר על מה, מאיפה קיבלתי טונה של כסף. דיאלוגס, קצת יש כאן גינגוד, יאללה, תפשי. ב3 בגים. אני לאגר. המשחק, כן, לא לאגר פרקטי. וולד איזה. טוב, שנייה. פרק הבא. ביי ביי. ביי ביי.